מדברים איתו בטוב, אומרים לו, תחזיר את השעון. ואז הוא בא לשלוף עלינו סכין. בום, לביא מביא לו בעיטה ביד, מעיף לו את הסכין למאגר. ואז אני בא, תופס אותו ככה, מסתכל לו בעיניים. אומר לו, לך, עכשיו, כנס למאגר, תביא את הסכין, למה גם את זה גנבת. אסר זו ביתך, עוד יעלו חסל. תהילה אדוני דבר פי וברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד ואנחנו דבר שיאמר. אתה ואת עולם הללויה. רבותיי. רבותיי. יש גבול ברור בין ליצנות ועבודה זרה. הגבול הזה נחצה היום. אי אפשר להתפלל פה, יש צלם בהיכל. זה מצחיק אותך, שמעון? גנדלמן, קלישר, תעזרו ללוזון להוציא את ספרי התורה. וגם אתה, מלצר. עד להודעה חדשה, כל כיתה מתפללת בכיתה שלה. קדימה, קדימה.